ברור אז מה בדיוק חיזבאללה מתכנן לעשות, ועדיין אני לא מצליח למצוא קשר. כלומר, אם חיזבאללה רוצה לנקום את מותו של עימאד מורנייה, זה ברור, הוא מחפש גם אישיות ישראלית בכירה, משהו שיהיה לו שווה ערך. והיו כבר הרבה ניסיונות של חיזבאללה, מאזרבייג'אן ועד חוף השנהב, כמעט בכל מקום בעולם הם כבר ניסו וסוכלו לא פעם. אני עדיין לא מצליח למצוא את הזיקה בין שני הסיפורים האלה. כלומר, מוטיבציה של חיזבאללה יש, אני לא מצליח לקשור אותם לפיגוע הזה. הטורקים כמובן מתרעמים כבר על הפרסום. מבחינה רשמית, משה קמחי סירב להגיב לפרסום הזה. הטורקים מכחישים, אומרים שזה ספין ישראלי שהוא הודלף לעיתון האיטלקי שמצטט אגב מקור ביטחוני אמריקני, הם מגדירים את זה. אבל פה בישראל משרד החוץ לא מתייחס, שב"כ לא מתייחס, וכאמור האנשים מהמקורות שאני דיברתי איתם, אף אחד מהם לא ידע לאשר לי או לתמוך איכשהו בסיפור הזה. תודה. תודה. המחסור בדירות או בועת הנדל"ן מאיימת עלינו חודשים ארוכים, ולמען האמת שנתיים או שלוש, והנה קבוצה של אנשים צעירים שנטעה אוהלים בשדרות רוטשילד בתל אביב, הפכה את העניין לאקוטי, הסביבה הפוליטית עוסקת בו, ראש הממשלה מדבר עליו, לפתע פתאום הכל עוסקים בכך, וגם אנחנו נידונים לעסוק בו, כדי שהשאלה היא כמובן חשובה מאין כמוה. ראש הממשלה בישיבת הליכוד אמר היום, הציג את תוכניתו, גם כן לא תוכנית חדשה כולה, ונשאל את אייל גבאי, מנכ"ל משרד ראש הממשלה, הוא יושב בירושלים. שלום לך אדוני, תודה שהצטרפת אלינו. ערב טוב מירושלים. עיקרי התוכנית שהציג נתניהו. זה לא תוכנית שהוצגה עכשיו, כן. צריך להבין, אנחנו מדברים על זה כבר מזה שנתיים. מזה שנתיים הממשלה הזאת מבינה שיש מחסור במשך עשור בדירות, מחסור שהולך ומצטבר, וכמו בכל שוק, כאשר הביקוש עולה על ההיצע, המחירים הולכים ועולים, וזה מה שאנחנו רואים. התוכנית נועדה להביא יותר דירות לשוק. לכן, כבר בתחילת הקדנציה, העביר ראש הממשלה את הרפורמה במנהל מקרקעי ישראל, שאנחנו שמחים שסוף סוף עכשיו, אחרי שהכנסת תאשר את החקיקה בעניין זכויות העובדים, היא תצא לדרך, ובמקביל מאושרת במושב הזה בכנסת. הרפורמה במנהל מקרקעי ישראל תצא לדרך בסיום המושב הזה של הכנסת, ורפורמה נוספת שמאוד חשובה לתקופה קצובה, הליכי תכנון מזורזים, בדומה למה שהיה בראשית שנות ה-90 בעלייה הגדולה מברית המועצות, רוסיה, כדי להביא יותר דירות מתוכננות לשוק. בסוף, כדי להילחם בתופעה של עליית מחירי הדיור, צריך להגדיל את ההיצע, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. אגב, צריך גם למתוח את אזורי ההיצע, בעוד שממשלות קודמות התמקדו אך ורק באזור המרכז, הממשלה הזאת עושה כדי למתוח את אזורי הביקוש לפריפריה, גם תוכנית הכבישים והרכבות, 27 מיליארד שקל, כדי להביא יותר כבישים, יותר נגישות לפריפריה, שנת לימוד חינם בפריפריה, ועוד דברים אחרים, כך שאנשים יוכלו לרכוש מענק של 100,000 שקל למי שרוכש ב-28 יישובים בפריפריה, מאפשר לאנשים לא להתגורר רק בלב תל אביב. התוכנית, בשביל לשחרר יותר דירות, שיהיו יותר זמינות, זה בעצם ליצור איזשהו מנוף, שישכנע את בעלי הדירות להשקעה שלא כדאי להם להחזיק את הדירות כהשקעה. ואת זה אתם מתכוונים לעשות על ידי מיסוי. זה לא... צריך להפריד בין שני דברים. מעבר של דירה מהשקעה שלמעשה אדם מחזיק אותה ומזכיר אותה לשוק של בעלות לא מוסיף עוד קורת גג. זה פתרון קצר טווח, זה עוזר לאנשים לעבור לגור בבעלות אך ולא בסחירות, זה מעלה את מחירי הסחירות מצד שני. ודרך אגב, כאן שר האוצר הולך עם שיטת הגזר ולא המקל, הוא אומר, אם תמכרו את הדירות להשקעה בשנתיים הקרובות, לא יחול עליכם מס שבח. אבל זה פתרון קצר טווח לשוק מאוד מוגבל. הפתרון ארוך הטווח זה מה שהצביע עליו ראש הממשלה, שנועד להביא יותר דירות חדשות לשוק. רק לגבי מספרים, בכל שנה צריכים כ-40-45 אלף דירות חדשות, יש 45 אלף משקי בית חדשים במדינת ישראל, נבנות כ-30 אלף דירות, בעשור זה מחסור כל שנה של 10,000 דירות, 100 אלף דירות בעשור זה בלתי אפשרי, זה שוק שהממשלה הזאת לקחה על עצמה לטפל בו, חבל שזה לא נעשה בעבר. יש כל מיני עקרונות, כל מיני פרדיגמות ביחס ל... מול האתגר הזה. אם אני מבין נכון, הרעיון העיקרי הוא להחיש את הבנייה. הרעיון העיקרי... סילוק, כן. על ידי סילוק מהקשים מכשולים בירוקרטיים. ולכן עושים איזו רפורמה בקרקעי ישראל, מדלגים על כמה אינסטנציות של קבלת החלטות וכדומה. יש לזה כמובן מחיר.
יש לזה כמובן מחיר, יש יותר תקלות, יש יותר פגיעה באיכות הסביבה. אין דבר בחינם, זה יעלה. ההחשה הזאת, הזריזות הזאת תעלה. אבל נניח שזהו הרעיון. האיטיות עולה לאזרחי מדינת ישראל הרבה. היא עולה להם במחירי דירות מאמירים, היא עולה בהכבדת הנטל על הזוגות הצעירים ועל החיילים המשתחררים. את זה הממשלה לא יכולה להרשות לעצמה, אני חושב שמדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה. ולכן הרפורמה במנהל מקרקעי ישראל עושה שני דברים טובים. מצד אחד, היא גומרת את החיכוך המתמיד של המנהל עם האזרח, שאומר בכל פעולה שאתה עושה, בכל הרחבה, בכל מחירה, תבוא אליי לקבל היתר, תבוא אליי לקבל רשות, תחתים טופס. המנהל לא יתעסק בזה יותר, הוא יתעסק במה שחשוב, בהבאת יותר דירות לשוק. בכל מה שנוגע לתכנון, בהחלט כאשר דנים בדירות למגורים, ולכן בנינו למעשה מסלול ירוק. המסלול הירוק אומר שכאשר מדינת ישראל באה עם דירות, עם מעל 200 דירות למגורים, לא דברים אחרים, וזה מדינת ישראל, לא גורמים פרטיים, והיא רוצה עכשיו להגביר את היצע הדירות, אז אכן יצטרכו לעבור פחות ערכאות. זה לא אומר שאיכות התכנון תקפה. כשזה יתגשם, בכמה תוזל מחירה של דירות? תראה, אי אפשר לתת פה, אי אפשר לתת פה ספקולציות. אפשר לראות כבר עכשיו בסקרי הלמ"ס ובסקרי משרד האוצר שיש ירידת מחירים או בלימת מחירים בחלק מהמקומות. אנחנו כבר רואים לצעדים, גם כיוון שהשוק יודע להתכונן וגם כיוון שהיו צעדים שנעשו תוך כדי. מנהל מקרקעי ישראל תחת הממשלה הנוכחית שיווק 35,000 דירות בשנת 2010. זהו שיא של העשור האחרון. רואים תוצאות לצעדים הללו. אבל צריך פתרון ארוך טווח. אני חושב שאפשר להוריד את מחירי הדיור. לא תהיה פה קריסה, אנחנו לא נראה ירידת מחירי דיור ב-50%, אבל אפשר לראות באחוזים משמעותיים. כן. אני מודה לך מאוד, אייל גבאי. תודה רבה לכם. זימנו לך את פרופסור אשר טישלר, הוא דיקן הפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב, ואחד מיוזמי הצעת החוק, חוק שנקרא חוק ההתחדשות העירונית. הנושא הוא קצת מורכב, אני מניח בימים הבאים אנחנו נעסוק בכל מיני הצעות שתכליתן להקל את מצורת הדיור, אז הנה, זה אחד הימים האלה, היום הראשון. מר גבאי דיבר על הגדלת ההיצע, אבל גם כשההיצע יוגדל, ספק אם מספר המשכורות שאדם יצטרך לשלם לאורך חייו כדי לרכוש דירה בת 4 חדרים, מספר החודשים יפחת במידה משמעותית. כי יש עלויות שאינן תלויות צד כלל בביקוש והיצע, אלא רק בעלות. נכון. בוא נאמר ככה, אנחנו חושבים בהצעה הזאת שהגשנו, את ההצעה הזאת בהתחלה הציע שרגא בירן, אני הצטרפתי אליו, עוד מספר אנשים באוניברסיטת תל אביב ואחרים הצטרפו להצעה. הרעיון המרכזי היה קודם כל להתחיל לשפר את מצב העוני בישראל. והבעיה העיקרית של העוני בישראל היום, או אחת הבעיות העיקריות, זה בעיית הדיור. לחלק גדול מאנשים העניים יש דירה מאוד קטנה ולא מתאימה, או שאין דירה בכלל. או שיש לחץ כזה של שכר דירה שלא נותר הרבה מהכנסה שלהם כדי לחינוך הילדים. נכון. זו הייתה ההתחלה של ההצעה שלנו. והרעיון של ההצעה היה מאוד פשוט, ואמור לטפל גם בבעיה שאייל גבאי דיבר עליה. עכשיו, הבעיה של הממשלה אצלנו, שכל פעם שקופצת הבעיה, יש איזושהי הפגנה, אז הולכים ועושים פתרון מהרגע להרגע. דיור, עוני, זה לא מהרגע להרגע. זה חשיבה לטווח ארוך, זה תכנון מסודר, זאת עבודה מסודרת. מה שאנחנו מציעים זה דבר יחסית פשוט. אנחנו אומרים ככה, חלק גדול מאותם עניים גרים ב-150 שכונות בישראל. רובן בערים הגדולות, למעלה מ-90% בערים הגדולות של ישראל, שזה ירושלים, תל אביב וחיפה, למעלה מ-40% מהשכונות בירושלים, אלה שכונות עוני, שכונות מצוקה. הרעיון הוא פשוט, בואו ניקח את האנשים שגרים שם, בעלות על הדירות כבר יש להם, ניתן להם את האפשרות לקבל תוספת של עד 300%, 400%, 500% על הדירות האלה. את הקניין על הדירה יש. בזכויות בנייה? זכויות בנייה. עכשיו, ברגע שתהיה להם את הזכות הזאת, תחשוב על מה יקרה. קודם כל, על כל דירה של 50-60 מטר מרובע, יקבל אותו בעל הדירה, דירה של 100, 110, 115 מטר מרובע. אז מה תקבל? אני לא מבין. דקה, אני אסביר. אתה תיתן לו אחוזים. אני אתן לו 400%. אז על הדירה שלו אפשר לבנות. כל אחד יוכל להגדיל איך שהוא רוצה? לא. זה יעשה על ידי תכנון מסודר של כל השכונה ביחד. לא הבלוק שלו,
לא השיכון שלו, אלא כל השכונה ביחד, ששם ישנה את האפשרות לתת לו 300, 400, 500 אחוז הרחבה. זה בהנחה עכשיו, שיש... התכנון מאפשר את זה. שהתכנון כן, מאפשר את זה. התכנון מאפשר את זה. כרגע התכנון מאפשר את זה בממוצע על כל שכונות העוני בישראל, את זה בדקנו. יש דלילות. מאוד דלילות. הן מאוד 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 דלילות בדירות, בתוך הדירות מאוד מאוד צפוף. ככה אנחנו שמים את זה. עכשיו, נגיד שלאדם כזה יהיה, במקום הדירה שלו, יהיו ארבע דירות. יבוא קבלן, שיזכרו אותו כקבלן, לא כיזם, והוא יבנה ארבע דירות. דירה אחת ייקח, כי זה עולה לו לבנות את הדירות האלה. כן. דירה אחת ייתן לבעל הבית שקיים היום. עוד חצי דירה ייתן לבעל הבית שישתמש בה למה שאתה הערת קודם. לשפר את החינוך של ילדיו, להעלות את איכות חייו, ופשוט להיות אדם פחות עני. ודירה אחת נוספת שתהיה שם, תינתן למשל גם לדיור בר השגה. שמדינת ישראל תדאג, זאת היא בעיה, על זה אתם דנים היום, על זה ישנה הבעיה שאיתה התחלת. אז תיקח את הארבע דירות האלה, אחת דירת אחת, או כמעט אחת, דירה לדיור בר השגה, אחת, אחת וחצי לבעל בעל הדירה הנוכחי, אחת לקבלן סדר גודל, וחצי לשיפור תשתיות, אם צריך, רוב התשתיות כבר קיימות דרך אגב, ככה אפשר לעשות את זה. והרעיון הוא במכה אחת לפתור שני דברים, תשים לב, קודם כל העוני בישראל לקבל עזרה, האנשים האלה יקבלו עזרה. דיור בר השגה, יהיו הרבה דירות לאותם אנשים, זוגות צעירים, או אנשים בעשירון הראשון מלמטה, שני, שלישי, שאין להם דירות, יקבלו דירה באותה מסגרת. אבל אנחנו הולכים לבנות 3-4-5 דירות במקום כל דירה. וזה פותר את הבעיה שאייל דיבר עליה קודם. איך זה השפיע על הנוף האורבני? ניקח שכונה שאני מכיר, אני תל אביב יותר, נגיד יד אליהו, זו שכונה ענקית, היא לא שכונת עוני טיפוסית, אבל היא כדוגמתה, המבנים האלה של 3 קומות לאורך בלוקים קיימים בכל רחבי הארץ. נכון. המרחק בין הבתים הוא עצום. כאן בדיוק הנקודה. במקום שכל אחד יקבל דירה בבלוק שלו, ויבנו את הבלוק שלו עוד פעם, יבנו את כל המתחם. את כל השכונה כולה. אז יוכלו להרים שם 8 קומות או 10 קומות? יכול להיות, זה לגופו של עניין, לפי התכנון. איפה יתגוררו האנשים בזמן הבנייה של הפרויקט? הם יצטרכו להתפנות למקום אחר לשנתיים או 3. זה חלק מתוך התקצוב של הצעת החוק הזאת, לחכות את השנתיים 3 ולחזור לשם. או אם הם יבחרו, יקבלו דיור חליפין עתה, ויוותרו על הזכות שלהם בהמשך. אבל הרעיון שהם יקבלו לא רק דירה אחת, הם יקבלו דירה הרבה יותר טובה, הם אולי יקבלו דירה וחצי, כל אחד. אנחנו מעבירים בפינוי בינוי מה שהיה עד היום, היזם קיבל, עשה מכרז, קיבל תחום, והוא מקסם את רווחיו. אתם מצופפים מאוד את הערים. יכול להיות. הרי ישראל הרבה פחות צפופות מלונדון, ששם בנו 4 מיליון דירות בשיטה שעליה אנחנו מדברים, מסיאטל, מהרלם. אפשר לצופף מושכל. תחת